לסגור, אני חייב להגיד, לסגור כלי תקשורת, בין אם הוא ימין ומשמאל, זה מעשה תועבה. כי אם אתה אומר שישראל היום מחלקים אותו חינם, גם ויינט מחלקים אותו חינם. גם ערוץ 2. במיליון אחוז. אתם בלבלו את המוח. חבר'ה, אתם צודקים, אבל מצד שני גם כלי תקשורת, אסור לו להתאמר בפוליטיקאי בגלל שהוא נגד האג'נדה. אז תגיד את זה. ואתה יודע מה, ישראל היום זה לא ככה. איך להידיעות אחרות? למה לא? מותר לנו לעשות מה שאנחנו רוצים. מה, חברים? לעשות רצח אופי לפוליטיקאי. אנחנו עשינו רצח פס, מה עם האחרים? כולם עושים, זה הבעיה. אז אם זה הקרדירון, תסגור את כולם. תגיד לי, תראה לי רצח אופי שעשו להם את שקד. זו הבעיה של התקשורת. בואו נתקדם, תראו איזה חם זה עדיין לנושא הזה, כי זה כל כך חמור. אם כן, הרב צבי קוסטינר, הוא ראש ישיבת ההסדר במצפה רמון, שימש רב בקורס רבנים צבאיים, הוא התבטא נגד גיוס נשים לצבא, והוא דח משירות לאומי. לעומת זאת חיילת שירדה, סמלית, בגדוד משטף, שירדה על הרב הצבאי הראשי, כוכבת. אם כן, חרדים בצבא. חרדים בצבא. צבי קוסטינר וחבריו, מה שנגיד את זה קרה, הנה הוא כבר לא בקורס. מפקד הקורס. אנחנו בימים שחורים בצהל, וזה הרבה יותר מכך. אני מכיר כמה רבנים צבאיים שבאמת מפחדים לצייץ, מפחדים מעצמם, ומי שמוביל את הסיפור הזה זה לא פחות ולא אחר מאשר רמטכ"ל של מדינת ישראל, שמה שיש לו להתעסק זה בכל מיני ביקורות נגדו, ובכל מיני אמירות נגדו, ובכל מיני רדיפת עיתונאים, אפרופו כן, חופש ביטוי, והבעיה היא שמישהו נותן לו את הדבר הזה. מישהו מאפשר לו את הדבר הזה לגדי אייזנקוט. איפה ממשלת ישראל? אף אחד לא יכול על הפקידים. שערוריה רבתי, כי אני קראתי את מה שרב אמר. הרב אמר שני דברים. הוא אמר שנשים לא צריכות להיות ביחידות קרביות, ונשים צריכות להקים משפחות. הוא לא קילל, הוא לא גידף, הוא לא אמר שום דבר יוצא דופן. עכשיו, זה לא שהוא יועץ רמטכ"ל לענייני נשים. הוא רב! התפקיד שלו זה שהוא רב! וזאת שערוריה, זאת פגיעה בחופש הביטוי, וחופש הביטוי הרבה יותר חשוב מגיוס לוחמות לצה"ל בשביל לחפש עוד לוחמות. כן. סליחה שאמרתי את זה. השערוריה באמת באמת גדולה, זה שכל פעם מחדש מזדעזעים מדברים כאלה שרבנים אומרים. כאילו יש ציפייה שרב יגיד שזה בסדר שאתה ואני נהיה ביחד, שאתה ואני ביחד נציד את המלחמה בתוך התא. זה נשמע מעניין מאוד, את ואין בתוך תא. הייתי בלטן כזה גם. אבל זה באמת, זה אקט דורסני ואלים של סתימת פיות. ומה שמדהים... שלא מדברים, מצטערת על הבכיינות. לו זה לא היה רב שהיה אומר אמירה כזו והיה נזרק משירות המילואים, היינו שומעים על זה הרבה יותר. מה שאנחנו רואים לנגד עינינו, זה במקום להכניס אותו לגולג, לחינוך מחדש, נותנים לו עונש, מעיפים אותו ואומרים לו, אתה לא תדבר את מה שאתה מאמין בו, אלא מה שאנחנו רוצים שאתה תאמר. נכון. זה חמור. זה קשור באמת לסגירת עיתון. זה קשור לחופש שבו יכולים להפיל ראש ממשלה על שטויות, ולא לחקור את האחרים, מכיוון שפוחדים ממה שיכתבו בכלי התקשורת הזה, או מה יגידו בתי התקשורת הזה. אני רוצה להקשור. אין דוגמה על הידיעה. חופשי בישראל באמת, אלא רק בתוך כלי התקשורת של הימין. רק שם יש לי... אני רוצה להקשות ולשאול, הרי הוא חלק מהצבא. אנחנו כאן התקוממנו נגד אמירות של כל מיני קצינים רחוקות מאלה, נכון? אבל זה לא לגיטימי שהצבא, שהרמטכ"ל יצפה שלובשי מדים שלא יתבטאו בציבור נגד הצבא. איש מילואים! שואלת, אני אגיד לך יותר, אתם יודעים מה חמור? תנו לי, אני אגיד לך. מה שחמור שדיברתי עם רב, רב חשוב, הוא אמר לי, אני לא מתבטא פוליטית ובעניינים חשובים בתקופה האחרונה, כי אני לא רוצה לפגוע בקידום של בן משפחה שלי בצבא. וואו. וזה שהוא סיפר לי את זה, שהוא סיפר לי את זה, רציתי לבכות. אבל אני אגיד לכם, אני ראיתי את זה מול עיניי, אני בסיפור אופר וינטר, תת-אלוף אופר וינטר, במקום שהצבא יעזור לי, דובר צהל יעזור לי, הוא עזר לדרוקר. אז אתה כאילו, מה אתה רוצה? מה אתם רוצים? מה, זה קוסטינר? זה הכי צפוי. אגב, מה הכי מדהים? שאם הוא היה פרופ...